לנו לפתוח את הדרך לתנועה לכל בר ברב. הוא רואה בזה דבר חיובי, שלא לסגור את הדרך, להפך, שהקהל יתחיל להשתמש בה לכל אורכה, ממודיעין עד לשלבים. ללא ליווי. ללא ליווי. יפה מאוד. טוב שזכינו לכך, אבל בפני זה צריך הדרך להיות מתוקנת. זה הכל. נחמן, אנחנו באים לאותו תוצאה. אם זה יש נימוק אחת או יש שלושה ארבע נימוקים, זה אותו דבר. העיקר שהדבר צריך לעשות, זהו, לעשות בזמנו. זה הכל. כן, אגב, הסכם, כיוון שאתה מדבר על הסכם אשכול וייץ, אולי אתה מוכן לומר משהו על היחסים שבינך ובין אשכול. נדמה לי שאתם ידידים ותיקים ותיקים. אני חושב שהשאלה הזאת צריך יותר טוב להציג אותה לפני אשכול, מפני שמצידי אני אין לי רק להגיד זאת, שכמובן היחסים בינינו זה מעשרות בשנים, אבל עוד יותר נתעתקו ונתיידדו דווקא מאז שאשכול נכנס כחבר, לא רק כחבר הכנסת, כחבר הממשלה, קודם כשר החקלאות, ואחר כך כשר האוצר, ואחר כך כראש הממשלה, מה שאני עיקר. אני מעריך מאוד את אשכול, מחבב אותה מאוד. אני חושב, יכול להגיד ככה, אם הוא לא יכחיש את זאת, שיש גם מצידו, גם כן יחס כזה, ואני מקווה שיחס הזה ימשר בינינו, גם אם אני לא אהיה בתוך עבודה, ימשר בינינו גם לכל חיינו.